זה קצת מלחיץ. מה מלחיץ אותך? שקצת כאילו היא ערבייה, היא כאילו לא כמונו. כאילו היא לא יהודיה. וכאילו זה קצת קשה, כאילו זה מלחיץ. אני מרגישה את מרגישה זה באמת, כי אנחנו בדיוק נלחמים בסוג שלה. כן. אבל כשקראתי את המכתב שבת אל כתבה לי, היא אמרה לי שזה לא הכי, הנה, לא הכי נורא ללמוד איתם, זה לא נורא. הם מתנהגים כמוכם, רגיל. מה קשור, אבל היא יודעת להביא פרטים שלנו, אם היא תחקור אותנו ולא נשים לב לזה. נכון. זה כאילו לא בטוח. אני בכלל, האמת, לא נלחצתי, כי הם כמונו, הם מרגישות בדיוק כמונו. אם הם היו, אם אנחנו היינו רוצים, נגיד, עזה זה היה הארץ, ואנחנו היינו רוצים לעבור לעזה. בדיוק ככה הם היו, נו, מרגישים. פוחדים, וכי הם יודעים, כמו שהם מפציצים אותנו, גם אנחנו לפעמים מפציצים אותם. אז זה כמעט אותו הדבר. לא, אנחנו לא מפציצים אותם סתם. כן, וגם הם לא מפציצים אותנו סתם. כן, הם רוצים להרוג אותנו, להם יש מטר. תאמיני שגם יש גם אנשים... הם רוצים את הארץ שלנו. טוב, אבל יש אזרחים שהם... בעזה שהם לא הכי... הם לא רעים. יש גם כמונו רגילים.